תבוא... תותח אתה. כל הכבוד, זה בסדר. כואב? תגיד. יעצרו, המשיך. רבע שעה היא אמרה שאתה יכול להגיע, נכון? לא בסדר, לא חשוב, בסדר. אני אתפנן. ביי, ביי. מה? רגע. לא, זה היה בסדר טיפה. זהו זה. בטי רוצה צילומים, ואל תשים תכף בפייסבוק את זה גם. לא, לא. מה אני אעשה? נותנים לו מלא אוכל לאכול. מי נותן לו? מי? הפולנים. בטי בם, איזה בטי בם. נו, טיפה. אין לי ברירה, אין לי ברירה. עוד טיפה, אבל תתן לי לעבוד רגע. אם לא, זה יקרה. תעשה אגרופים, נבוא תעשה אגרופים. עוד טיפה. עוד טיפה. עוד טיפה. עוד טיפה. לא, הוא חייב, נו. נו, טיפה, זה מעצבן אותי, נו. זה לא כואב. נו, יאללה. טיפה, טיפה. לא, אז תעשו לו זריקה. זהו. זריקה אתה רוצה? אז יאללה, בוא נגמור. נו. אבל לא לזוז, לא לזוז. תעשה אגרוף ככה, תקבץ אגרוף. יאללה. דקה, מה, דקה. אחד מזה פעם אחרונה. אני לא יכול, זה גדול, מה? מה, בוא. בעולה, בעולה. לא לזוז, תעשי זקן, נו. זה גם אמר, לא, יש לי פה עוד רגע. תן לי משהו. כאב, נכון? כאב לו ממש, זריקה. בוא, אל תבכה לי ממש, בוא. זה כואב פה, בטח, זה כואב, נכון?